ונעבור לפרשת השבוע, פרשת חיי שרה. שלום לרב יואב פלדמן. שלום וברכה. אז פרשת חיי שרה, במה היא עוסקת? פרשת חיי שרה היא בעצם דור המעבר. מאברהם ושרה, אבות האומה, מעבירים איזו שרבית ליצחק ורבקה. בתחילת הפרשה, שרה מתה, אברהם מתעסק בקבורה שלה באריכות וקונה לקבר בחברון מקיאת ארבע. אחרי זה הוא מחפש שידוך לבן יצחק, שולח את העבד בשליחות ארוכה מאוד לחפש לו מבנות כנען, מבנות המקום שלו, אישה ליצחק. אחרי חיפושים וניסיונות הוא מוצא, ובעצם אנחנו עוברים מדור האבות לדור הבנים, והמרכז הוא יצחק ורבקה. סוף הפרשה יש לנו עוד איזה קטע קצר, אחרי שיצחק ורבקה מתחתנים, והוא הסיום של בני הפילגשים מול ישמעאל ויצחק, וקבורתו של אברהם אבינו, פטירתו. אז באמת תיארת קודם את קניית מערת המכפלה, ובאמת הפרשה מאוד מאוד מעריכה בסיפור הזה ונכנסת לפרטי פרטים, למה? אז עניין המערת המכפלה עומד ארוך, זה 25 פסוקים, פרשייה ארוכה ומעניינת. יש כמה הסברים, הסבר אחד הוא באמת להראות ניסיון לאברהם אבינו, ניסיון נוסף. הבטיחו לו את הארץ ואפילו לקבור את שרה הוא לא יכול בקלות. הוא צריך להיאבק על זה, להילחם, לשלם הון עתק, 400 שקל כסף, זה מחיר מופקע. זה גישה אחת. גישה שנייה אומרת שהעניין של האריכות היא להראות את קיום ההבטחה שמבטיח לאברהם את הארץ, הנה הוא מתחיל לממש אותה. הוא קונה לא רק רוחנית אלא פיזית בבעלות קניינית אחוזת קבר. אחוזת קבר הכוונה היא מקום לקבור ומקום שישאר לעד שלו. זאת אומרת, מערת המכפלה היא באמת שלנו כל הדורות מאותה קנייה. ויש גם כיוון להראות בעצם את החשיבות של הקבורה בארץ, של החיים בארץ, אפילו של המיטה בארץ, כמה צריך להתאמץ עבור הדבר הזה. הגמרא אומרת שנמחלים עוונותיו של האדם כאשר נקבר באדמת הקודש בארץ ישראל, באמת שלושה מסרים, ארבעה, ויש עוד מסר אחרון, שבאמת זה בא להראות את האהבה הגדולה, אולי בין אברהם ושרה, כמה הוא מתאמץ, אפילו כשהיא מתה, לתת לה מנוחת עולמים במקום נכון, ראוי ומכובד. בהמשך אנחנו קוראים על השידוך של רבקה ויצחק, ובאמת יש כל מיני מדדים כאלה שעל פיהם היא נבחרת. נכון, אז בעצם אנחנו רואים מדדים שמזכירים לנו את פרשה שעברה. רבקה, כשהיא רואה את העבד מגיע עם הגמלים, היא רצה וממהרת אל הבאר, לשאוב, לתת לעבד, לאנשים שאיתו, אל הגמלים, והפסוקים מתארים המון ריצות, ותמהר, ותורד קדה. זה מזכיר את פרשה שעברה, הכנסת האורחים העילאית של אברהם אבינו, המהירות והזריזות, ולכן זה מתאים השידוך למשפחה של בית אברהם, החסד והנתינה. דבר נוסף שרואים, עוד מדד, אברהם אומר, תלך אל ארצי ולמולדתי ותיקח למשם אישה. והביטוי ארצי ומולדתי זכור מפרשה שעברה, לך לך מארצך ומולדתך. בעצם רבקה עושה אותה מהלך של אברהם. היא מוכנה ללכת אל הלא נודע. היא עוזבת את בית אביה, בית לבן, בית בתואל, את המוכר לה, והולכת אחרי הלא נודע אל ארץ כנען, בעצם אל משפחת אברהם. בעצם זה המאפיינים של משפחת אברהם. הליכה בעקבות הציווי אל הלא נודע, וכמובן גמילות החסדים שהיו התשתית של הבניין היהודי. ובכל זאת, הסיפור הזה וכל הפרטי פרטים, בדיוק כמו במערת המכפלה, התורה בוחרת להאריך ולא סתם. נכון, יש איזה ביטוי יפה במדרש שאומר, יפה שיחתם של עבדי אבות מתורתם של בנים. זאת אומרת, לפעמים מהסיפור פה של העבד והשידוך והמסע ומתן, שהוא מנהל עם רבקה, שהוא מנהל עם המשפחה שלה, לומדים הרבה יותר אפילו מתורה שלמה. זאת אומרת, הרבה לומדים ממעשיות, מסיפורים, ממה שקורה בחיים. לא מהלכות כתובות, לא מספר חוקים. ומפה אפשר ללמוד, מי שמסתכל לפרשה, קודם כל, מהם המעשים הקובעים? דיברנו על החסד, על המידות. אפשר לראות דבר נוסף, שהעניין הזה, איך העבד, הוא באמת לא מוזכר אף פעם את השם שלו. למה? כי רואים מה זה להיות עבד בתור שליח, איך לבצע שליחות במובן המלא שלה. שולחים אותך למשהו, לא לחפף, לעשות אותו עד הסוף. לבדוק את העניין, לחקור אותו לעומק, ואז לבוא עם תוצאות טובות, תוצאות שלמות. רואים איך הוא מתמודד מול המשפחה, שהיא לא כל כך בהתחלה נעתרת לשידוך, כי היא לא יודעת מי זה אברהם. ואיך הוא מסביר, אז בעצם רואים הרבה דברים מהאריכות. התורה מעריכה כדי לראות שהרבה דברים לומדים מאורחות החיים הפשוטים.
למה רבקה נופלת מהחמור כשהיא רואה את יצחק? מה זה הסיפור הזה? זה אירוע מאוד ככה מפתיע. היא רואה את יצחק מרחוק, והיא נופלת מהגמל ומתכסה. אז יש מסבירים שזה עניין של צניעות. ככה היא לא רצתה, נפלה מהתרגשות והיא התכסתה מיד. אבל יש עוד הסבר, אפשר להגיד שאולי זה באמת החיבור, אולי דווקא מזה שהיא מתאימה לבית אברהם, כמו שהסברנו מקודם, במידות, בלך לך שהיא עושה, בהליכה ללא נודע, אז היא כאילו מזהה את השידוך ומתלהבת והיא רצה אחריו. לכן מרוב אולי התרגשות היא נפלה מהחמור, ביטוי להריגוש. ויש הסבר נוסף מאוד מקורי של הנציב מוולוז'ין, הוא אומר דווקא האירוע הזה, שהמפגש הראשוני דווקא בא בנפילה, שהיא נפלה מהחמור, היה לה איזה שלרבקה איזשהו יראת כבוד, אולי בלתי מוסברת כלפי יצחק, אולי בגלל שהוא בן של אברהם אבינו. וזה הפתח להבין מה שנקרא בשבתות הבאות, שיש פער בין יצחק לבין רבקה. יצחק נקרא אוהבת עשיו, היא אוהבת את יעקב, כל התחמנות של שבועות הבאים, זה מושתק מכאן. מהפגישה הראשונה יש בה איזה סוג של מורה, של דיסטנס הייתי אומר, והוא המבוא לפרקי ההמשך בשבתות הבאות בעצם. ככה, שאלה אחרונה שלא כל כך התכוננו אליה, בכל זאת, פרשת חיי שרה, נקראת חיי שרה, אבל שרה בעצם מתה בה, נכון. וזו שאלה שדרשו בה הרבה. נכון, דנו בה, למה חיים ומיתה? אז אולי יש, אחד ההסברים המעניינים הוא שבאמת אולי החיים הם ממשיכים במקום אחר. אנחנו ביהדות מאמינים שהחיים הם לא מסתיימים רק בעולם הזה, הגוף מתקלה, אבל החיים גם ממשיכים הלאה. צדיקים, הצדיקות שלהם, המעשים שלהם, התורות שלהם, הן ממשיכות, גם איתם לעולם הבא, וגם בזה שאנחנו תמיד מסתכלים על הצדיקים ולומדים מהם, כל שנה קוראים מחדש לסיפורי האבות והאימהות, בעצם מחיים אותה, את האבות והאימהות מחדש. הם תמיד חיים איתנו. החיים הם נצחיים, כי אם אנחנו ממשיכים את המידות ולומדים את התכנים, בעצם החיים נמשכים גם עד היום. תודה רבה, רבי פלדמן. תודה רבה. שבת שלום.